אביזרי הבטיחות האחרונים שקניתי זה שתי מרות צד, זה מאוד חשוב, בדיוק כמו ברכב. ברכב זה חשוב, גם באופניים. וקניתי את זה פה, בגלגל מהיר, אדם מאוד מאוד נחמד, עשה לי גם הנחה, חבל על הזמן. אני אעשה לו חנות בקניון מול טועס, וגם הוא יראה מה זה שאני בן אדם טוב. כל טוב, שיש שבת שלום.